טוב, אז לטובת ההקלטה, שלום לכולם, אנחנו בשאלות ממבחנים ישנים בנושא קינטיקה, ונתחיל. אה, נתונה התגובה, ביצעו את התגובה כשריכוז התחלתי של המגיב המסובך הזה של האירידיום היה 1.3 כפול 10 במינוס 4 מולר, ובשני ריכוזים שונים של חמצן. בניסוי הראשון כך וכך, בניסוי השני כך וכך. להלן גרפים המתארים מדידות קינטיות במהלך התגובה. אז כן, לפני שנתחיל, אני כן רוצה להגיד דבר אחד שאני אתקל בו בהמשך. הרבה פעמים בקינטיקה, אז המשוואות מכילות דברים נורא מסובכים, נגיד כמו פה. ועכשיו, כל פעם שצריך לכתוב את זה, נניח שעכשיו אני רוצה לכתוב שחוק הקצב של התגובה, אופ, רגע, אני רוצה אדום. נניח שאני רוצה לכתוב שחוק הקצב של התגובה הוא K כפול המגיב הראשון בחזקת N והמגיב השני O2 בחזקת M. אז בסדר, אז O2 זה פשוט לכתוב ואין שום בעיה, אבל אם אני אתחיל כל פעם, וזה אחר כך, זה הרבה פעמים לכתוב, כשאני עושה את חוק, פותר את המנגנון, זה פשוט לכתוב הרבה פעמים, אז חבל לכם על הזמן, תכתבו באיזשהו מקום בהתחלה נגדיר C9H11 שלוש פעמים אירידיום כאירידיום, בסדר? אז זה לא משנה, ואז זה סתם טיפ לקצר דברים כדי לא לכתוב כל כך הרבה. אז אני אקרא לזה אירידיום למרות שזה תרכובת של אירידיום כלשהי. זה דבר ראשון שרציתי להגיד. דבר שני, יש לנו גרפים הרבה בקינטיקה, ויש לנו שני סוגי גרפים. גרף אחד שזה K כפונקציה של הטמפרטורה, או לן K בדרך כלל כפונקציה של 1 חלקי הטמפרטורה, וגרף שני זה של ריכוזי החומרים כפונקציה של הזמן. אז זה מה שאנחנו רואים שיש לנו פה. יש לנו פה אפשרות של הריכוז עצמו כפונקציה של הזמן, של לן הריכוז כפונקציה של הזמן, ושל 1 חלקי הריכוז כפונקציה של הזמן, ופה אנחנו יודעים שאנחנו מצפים לקו ישר, ומה שנותן לנו קו ישר זה הדבר הנכון. לן זה מתאים לסדר ראשון, זה פחות מוכר, אבל הריכוז עצמו כפונקציה של הזמן, אם הוא קו ישר זה מתאים לסדר אפס, ואחד חלקי מתאים לסדר שני, ואנחנו יכולים להסיק שמדובר על סדר שני ביחס למגיב האחד הזה, מגיב שקראנו לו אירידיום. בסדר? אז זה סדר שני. וכמובן ההסבר זה שהגרף של 1 חלקי הריכוז מתאים. ב' נמצא כי קצב התגובה ההתחלתי בניסוי השני גדול פי 10 מקצב התגובה ההתחלתי בניסוי הראשון. מהו סדר התגובה הכולל? זאת אומרת, בעצם אומרים לנו, תמצאו איך משפיע החמצן. אז מה שכתבנו פה זה נכון, רייט שווה K, אירידיום בחזקת N, O2 בחזקת M, אני אכתוב את זה רגע פה שוב. רייט שווה K, אירידיום בחזקת 2, אנחנו כבר יודעים שזה 2, כי ראינו מהגרף שזה 2, O2 בחזקת M, ו, ונתון לנו שבניסוי השני, קצב התגובה גדול פי 10 מהניסוי הראשון. אז ממש כמו שאנחנו עושים בטבלה שיש לנו, אני רגע אקפוץ שנייה לטבלה, כדי שתבינו על מה אני מדברת. הנה, הרבה פעמים יש לנו כל מיני ריכוזים ומהירות התחלתית. אז מה שאנחנו עושים, משווים בין שתי שורות. וגם פה נעשה את אותו דבר. אז נשווה בעצם בין שני ניסויים. נגיד שרייט בניסוי 2 חלקי רייט בניסוי 1 שווה K אירידיום 2 בריבוע O2 2 בחזקת M חלקי K אירידיום 1 בריבוע
כפול O2 1 בחזקת M. עכשיו, נתון לי שרייט 2 חלקי רייט 1 זה 10, ה-K כמובן מצטמצם, האירידיום גם מצטמצם, כי בכל הניסויים היה לנו אותו ריכוז של אירידיום, זה מה שנתון, וההבדל הוא בכמות ה-O2, שאני יכולה להשוות בין ניסוי 2 לניסוי 1. בניסוי 2 יש לי 1 כפול 10 במינוס 3, בניסוי 1, 1 כפול 10 במינוס 2. אז יש לי 1 כפול 10 במינוס 3, חלקי 1 כפול 10 במינוס 2, וזה בחזקת M. זאת אומרת, הדבר הזה שווה לעשירית בחזקת M. אז 10 שווה לעשירית בחזקת M, זה אומר ש-M שווה מינוס 1. בסדר? כי אם M שווה מינוס 1, אז זה 1 חלקי עשירית זה 1 חלקי עשירית, שזה שווה 10. אז אפשר, מי שקצת ככה יש לו חושים מתמטיים רואה את זה ישר, ומי שלא יכול לעשות בעזרת הלוג, להגיד ש-M שווה לוג 10 חלקי לוג עשירית. יש לי שאלה, אני לא זכרתי אם סדר התגובה יכול להיות שלילי, כולל או של... יכול להיות, כן, יכול להיות גם שבר וגם שלילי. גם כולל של כל תגובה יכול להיות גם שלילי? הכל, זה יותר נדיר שהכולל, עקרונית כן, אבל זה יותר נדיר שהכולל יהיה, אוקיי, בסדר, תודה. זה מאוד נדיר אפילו, לא סביר. אבל, אוקיי. בוודאי של אחד החומרים זה יכול להיות שלילי. השלילי הזה, אולי אני אגיד את זה פה, לא יודעת, לא זוכרת אם ניתקל בשאלה הזאת אחר כך, אם עכשיו אני אכתוב את חוק הקצב, אז זה K כפול אירידיום בריבוע, חלקי O2 בחזקת 1. אם החזקה היא מינוס 1, אז זה בעצם חלקי O2 במכנה. וזה אומר שככל ש-O2 גדל, הקצב קטן. זה כאילו מעכב. כן, בדיוק. זה לא בדיוק, מעכב בדרך כלל זה התוצר, זה כשהתוצר הוא כזה. פה אוקיי. O2 הוא מגיב, אז זה פשוט, אם הכנסתי הרבה אירידיום, ככל שאני אכניס יותר אירידיום, הקצב התגובה יגבר, ככל שאני אכניס יותר O2, קצב התגובה יקטן. עכשיו, יכול אוקיי. להיות עקרונית, אני אגיד, ששני חומרים שאני מכניסה אותם, והם יגרמו להקטנת קצב התגובה, ואז זה יהיה שלילי. אבל להגיד, אני לא זוכרת כרגע שום תגובה מציאותית כזאת. אז יכול להיות שאין שום דוגמה כזאת, ואם יש, אז יש איזו דוגמה נדירה, שהיא באמת, כל החומרים שמכניסים אליה גורמים להאטה. זה לא דבר שכל כך קורה. אוקיי, תודה. תודה רבה. אמ, טוב, סעיף ג' מהו קבוע הקצב לתגובה, עם נתון שהקצב ההתחלתי בניסוי 1 הוא 5.07 כפול 10 בחזקת מינוס 6. אז בעצם יש לנו את כל הנתונים, זה מאוד דומה לדברים שאנחנו עושים אותם הרבה פעמים דרך טבלאות, אבל הפעם זה לא דרך טבלה. אני פשוט מציבה במשוואה הזאת, 5.07 כפול 10 במינוס 6, אני בדרך כלל אציב עם היחידות, כדי למצוא את היחידות של K, אני פשוט אציב עם היחידות, אבל אחר כך אני אגיד שגם אפשר בלי. K כפול אירידיום, אז אנחנו צריכים לחזור ולראות מה כמות האירידיום, 1.3 כפול 10 במינוס 4, 1.3 כפול 10 במינוס 4 בריבוע, חלקי O2 בניסוי 1, O2 בניסוי 1 זה 1 כפול 10 במינוס 2, וזה רגע, זה מולר וזה מולר בריבוע, אז למה את בדיוק מחלקת אותם? זה בזה. כי, כי קיבלתי שהם, זה הדבר, זה החוק קצב, Mhm. וקיבלתי שהם הוא מינוס 1. זה לא משנה, אז את עושה כאילו חלק ואחד כן, במקום. כן, אבל אפשר אוקיי, גם בסדר. לעשות, אפשר גם, שוב, זה אומנם מתמטי, אבל זה לא דורש איזה מתמטיקה מורכבת, אפשר פשוט לעשות דרך פשוט, כתיבה אחרת. כן. אוקיי.
אפשר לעשות בחזקת מינוס 1. בסדר? אז K, אם חישבתי אותו נכון, אז זה יוצא 3. ומבחינת היחידות, אז אני רואה שיש לי פה מולר בריבוע. אז, אז הריבוע יורד עם המולר הזה, ואז יש לי פה מולר ופה מולר, אז גם זה מתבטל, ואני נשארת עם 1 חלקי סקנד, וזה גם מתאים, כי בסופו של דבר התגובה פה היא מסדר ראשון, נכון? כי יש לי, הסדר הוא 2 באירידיום, ומינוס 1 בחמצן, אז זה סך הכל סדר ראשון, וזה באמת מתאים לקבוע קצב של סדר ראשון. טוב. יש לי עוד שאלה לגבי ההתאמה בין היחידות לסדר. יש סיכוי שיהיה נתון נגיד כאילו שזה לא יהיה מתאים אחד לשני ואני אצטרך איכשהו להתאים ביניהם? מה זאת אומרת? אולי שנתקלתי בשאלה כזאת או שלא הבנתי. אז א', תגידי איזה שאלה בדיוק. אוקיי, אז אולי אני אשלח אחר כך, בסדר. בסדר. אוקיי, בסדר, תודה. אה, טוב, הוצע מנגנון לתגובה, ושוב אנחנו נקצר אותו, כי אחרת זה סליחה? יהיה... מה? יש שאלה? היה אפשר בעצם לדעת את היחידות גם לפי הסדר תגובה הכולל במקרה הזה, נכון, לא? נכון, נכון. אפשר, אוקיי. נכון. אפשר פשוט, אמרתי, אפשר פשוט להגיד, זה סדר ראשון, ולכן זה 1 חלקי סקנד. צריך לשים לב כמובן אם זה 1 חלקי סקנד, או 1 חלקי מינט, או 1 חלקי האוור. וזה אני יודעת מזה שפה נתון לי מולר לסקנד. סבבה, תודה. אה, טוב, הוצע מנגנון לתגובה, וגם פה אנחנו נקל על עצמנו. לזה קראנו אירידיום, אז לזה נקרא אירידיום O2. צריך רק לציין את זה איפשהו. אירידיום O2 פלוס אירידיום נותן 2 אירידיום O. בסדר? סתם, זה פשוט הורדתי את ה-C9H11 3 פעמים, כי זה מתיש, אבל כמובן צריך לכתוב, שאנחנו נשנה להם את השמות בשביל לטובת הנוחות. עכשיו, מי שרוצה לכתוב הכל זה, יכול לכתוב, אבל בדרך כלל שווה לעשות קיצורי דרך. טוב, השתמשו בהנחת מצב עמיד כדי למצוא את חוק הקצב לתגובה לפי קצב יצירת התוצר. וזה דבר שאני רוצה להתייחס אליו, כי זה כן מופיע הרבה פעמים. אנחנו צריכים, מתייחסים לאחד החומר, אומרים לנו למה להתייחס, לא סתם תקבעו את הקצב של התגובה, אלא לפי קצב יצירת התוצר. אז התוצר הוא אירידיום O, ואנחנו יודעים שהרייט של התגובה שווה לחצי של דלטה אירידיום O לדלטה T, נכון? קצב התגובה שווה, אם זה מגיבים בתגובה, אם זה, לא אכתוב עכשיו את התגובה הכוללת, אבל אם זה מגיבים בתגובה, אז זה בסימן מינוס, אם זה תוצרים בתגובה זה בסימן פלוס, וזה 1 חלקי המקדם הסטוכיומטרי שלהם. אז הקצב של כל התגובה שווה לחצי של הדבר הזה, אז בואו נמצא את דלטה IRO לדלטה T. ובשביל זה אני צריכה לדעת איפה הוא משתתף, ואיפה הוא משתתף? הוא משתתף בתגובה מספר 2. שתגובה מספר 2, הקצב שבה הוא נוצר, בגלל שיש לו מקדם 2, אז זה פעמיים K2 כפול כל אחד מהמגיבים בחזקת 1, כי הוא מופיע עם מקדם סטוכיומטרי 1. בסדר, זה השלב הראשון. בשלב השני, אירידיום הוא מגיב, אז אין לי בעיה איתו. אירידיום O2 הוא חומר ביניים, אני אעשה לו הנחת מצב עמיד.
מה זאת אומרת הנחת מצב עמיד? אז קצב היצירה שלו שווה לקצב ההיעלמות שלו. קצב היצירה שלו הוא תמיד עם מקדם סטוכיומטרי 1, אז אין לי פה 2. אז קצב היצירה שלו זה K1 כפול אירידיום כפול O2, וקצב ההיעלמות שלו זה K מינוס 1 כפול אירידיום O2, ועוד K2 כפול אירידיום O2 כפול אירידיום. ואני אחלץ מפה את אירידיום O2, אירידיום O2, אז זה נשאר לי במונה, K1 אירידיום O2, ובמכנה אני מקבלת את כל מה שהוא לא אירידיום O2, K מינוס 1 ועוד K2 כפול אירידיום. אז זה הנחת מצב עמיד. נחלץ את ריכוז אירידיום O2, נציב את הריכוז בחוק הקצב. אז אני אעשה את זה בשני שלבים, למרות שאפשר כבר לעשות את זה בשלב אחד. דלתה IRO לדלתה T שווה 2 K2 K1 IR O2, ויש לי פה עוד IR, אז זה IR בריבוע כפול O2, חלקי K מינוס 1 פלוס K2 IR. בסדר? לא צריך לפחד מביטויים מסובכים. אז זה נציב את הריכוז בקצב יצירת התוצר. ונקבל את חוק הקצב. חוק הקצב ראינו שהוא חצי של הדבר הזה. אז רייט, שוב אני אכתוב, הוא שווה לחצי דלתה IRO לדלתה T, בסדר, אז פשוט את השתיים הזה אני מורידה, ולמען היופי אני אכתוב K1, K2, IR בריבוע, O2, חלקי K מינוס 1 ועוד K2, IR. בסדר, זהו, זאת התשובה. רגע, להסביר למה כתבת בהתחלה עם הרייט חצי שם? פה. כן. ביקשו ממני לכתוב את חוק הקצב לתגובה, לפי קצב יצירת התוצר. אז התוצר, יש לו מקדם סטוכיומטרי 2, וקצב תגובה הוא תמיד 1 חלקי מקדם סטוכיומטרי כפול דלתה, כפול הקצב של החומר עצמו. אוקיי. בסדר? אז אני תכף רוצה באמת לדלג בכל השאלות לדבר הזה, כי זה פה נקודות עדינות של לקחת את החצי הזה, אז תכף נעשה את זה בעוד כמה דוגמאות ברצף, ואז זה יהיה יותר ברור. זה קשור רק לרייט של תגובה יסודית? או שזה מה קשור? נוסחה, זה מה נוסחה, קשור? 1 חלקי המקדם הסטכיומטרי. לא, זה כללי, זה כללי לגמרי. זה דווקא לתגובה כללית, אבל זה גם נכון לתגובה יסודית. אוקיי. טוב, סעיף 2, האם כאשר השלב השני איטי ביחס לשלב הראשון, חוק הקצב לתגובה תואם את התוצאות המוצגות בגרפים? זאת אומרת, האם כשבעצם אני יכולה לבטל את הדבר הזה, את ה-K2IR, אני אזניח, כי הוא השלב השני והוא יהיה זניח, אז זה תואם את חוק הקצב. אז בואו רק נגיד את זה בעל פה. תחשבו שאני את זה מבטלת, מזניחה, אז נשאר לי משהו שהוא IR בריבוע כפול O2, אז זה לא נכון, נכון? אירידיום בריבוע זה בסדר, אבל O2 ראינו שהוא צריך להיות מינוס 1. ופה קיבלנו שהוא בחזקת 1, זה לא תואם. בסדר? זה הכל.
נראה לי שאפשר להזניח אותו רק אם למטה היה את ה-K1 או משהו כזה, לא? זה... השלב הראשון הוא איטי, ה- ה- זה דווקא לא, כי מה עושה השלב? השלב השני הוא תחרותי ל-K מינוס 1. כי מהמם. נוצר לי אירידיום O2, ואירידיום O2 יכול להיעלם בשתי צורות. אחד, לחזור אחורה למגיבים, ושתיים, להתקדם לתוצרים. אז אם השלב השני יותר איטי, זה אומר שהאירידיום O2 חוזר חזרה למגיבים. אז דווקא זה ביחס ל-K מינוס 1, לא ביחס ל-K1. אוקיי. בסדר? טוב, אז זה היה שאלה אחת. עכשיו, לפני נעבור לשאלה אחרת, אני כן רוצה להתייחס להציג את חוק הקצב, זה מופיע הרבה פעמים באמצעות חומר אחד ולא חומר אחר. אז אני אסתכל בשאלה הזאת, אני אפילו לא אקרא אותה, יש לנו פה איזושהי תגובה כוללת, יש לה איזשהו מנגנון שפועל גם בטמפרטורות נמוכות וגם בטמפרטורות גבוהות, ומבקשים ממני למצוא את קצב יצירת החנקן. זה מה שמבקשים. אז קודם כל, קצב יצירת החנקן זה אומר, אני מחפשת את דלתא N2 לדלתא T. זה המשמעות שמבקשים ממני קצב יצירת החנקן. דלתא N2 לדלתא T. ועכשיו אני מסתכלת במנגנון, למה שווה דלתא N2 לדלתא T? הוא מופיע רק בתגובה מספר 2, זה יותר פשוט, אין פה שום מקדם סטוכיומטרי, אז זה שווה ל-K2, N2O, H2. H2 הוא מגיב בתגובה, הנה פה התגובה הכוללת, H2 הוא מגיב, N2O הוא חומר ביניים, והיה כתוב לי פה שאפשר להניח הנחת מצב עמיד, שבמקרה הזה היא פשוטה, נניח הנחת מצב עמיד ל-N2O, זה פשוט כי יש לי יצירה והיעלמות, אז K1 כפול H2 כפול NO, רגע, שזה לא יעוף לי, K1 כפול H2 כפול NO בריבוע שווה ל-K2 כפול N2O כפול H2. עכשיו פה אני ישר יכולה לראות שזה מה שיש לי, הקצב הוא K2 כפול N2O כפול H2, אני לא צריכה לחלץ, אלא אני פשוט יכולה במקום זה להציב את זה פה ולכתוב K1, H2, NO בחזקת 2. בסדר? זה בעצם מה שיוצא לי בתגובה הזאת. אני רק אעשה כבר את 2, מהו שלב קובע קצב וטמפרטורות נמוכות? איך אני אדע? מבין התגובות? אז תראו שקצב יצירת החנקן, שהוא שווה ערך לקצב התגובה, כי החנקן פה הוא מקדם סטוכיומטרי 1, אז קצב התגובה הוא קצב יצירת החנקן. אז קצב יצירת החנקן, שהוא קצב התגובה, שווה לקצב בסופו של דבר שווה לקצב של השלב הראשון במנגנון. זאת אומרת שהשלב הראשון אז הוא הוא שלב קובע הקובע קצב. בדיוק. אבל זה משנה אם אמרו טמפרטורות נמוכות או גבוהות, כאילו זה לא, שקבעו את זה פשוט הטמפרטורה בגלל חשוב. המשך, כרגע זה לא משנה, הדבר הזה הוא נכון בטמפרטורות נמוכות, והמשך השאלה זה שבטמפרטורות גבוהות יש משהו אחר. אוקיי. אז בגלל זה ככה, זה לא באמת רלוונטי. קצב יצירת החנקן, שהוא קצב התגובה, או מצאנו שקצב יצירת החנקן, שהוא קצב התגובה, שווה לקצב השלב הראשון במנגנון, לכן השלב הראשון, שלב קובע קצב
זהו. טוב, לא נעשה את השאר בינתיים. אני רק רוצה לעשות עוד שאלת מנגנון. הנה, סעיף ד'. נמצא איזשהו מנגנון. דבר ראשון, מהי התגובה הכוללת? זה סתם בשביל שיהיה לכם את זה, זה לא באמת שאלה חשובה, אבל בואו נעשה את זה, כי נצטרך H2Cl, NH2Cl מתבטל, OH מינוס, OH מינוס מצטמצם. מה עוד מצטמצם? נראה לי ה-N2H5 N2H5, כן. N2H5, זה היחידים, נכון? כן. אז התגובה זה שני NH3 ועוד OCl מינוס, נותן N2H4 ועוד Cl מינוס ועוד H2O. עכשיו מבקשים ביטוי לקצב יצירת הכלוריד. ניתן להשתמש בהנחות לגבי חומרי הביניים. כנראה זה הנחות, כנראה זה איכשהו התפקשש וזה צריך להיות הנחות מצב עמיד. כמו שאמרתי בפעם הקודמת, אני לוקחת את השאלות לא מהגרסה הסופית, אז זה לפעמים עוד עם שגיאות. אבל זה הנחות, עקרונית זה לא טעות, כי להשתמש בהנחות, יש לנו שתי הנחות שאפשר להשתמש, מצב עמיד ושיווי משקל מהיר, ופה אין בכלל שיווי משקל מהיר. אז כתבו ביטוי לקצב יצירת הכלורית, זאת אומרת דלטה Cl מינוס חלקי דלטה T. אולי אני אגיד פה, רק לצורך העניין, נניח שהיו מבקשים ממני, כתבו ביטוי לקצב היעלמות האמוניה. אז זה היה תגובה הפוכה שלו. כן, אז קצב היעלמות האמוניה זה מינוס דלטה NH3, מינוס דלטה NH3 לדלטה T. ועוד דבר שאני אגיד פה, זה שרייט של התגובה, בגלל שיש לי פה שני אמוניה, אז קצב התגובה הוא מינוס חצי דלטה NH3 לדלטה T. זה מינוס בגלל שזה בתוצרים, נכון? בגלל שזה במגיבים. ב... התוצרים הם בפלוס, המגיבים הם במינוס. אוקיי. אז בואו נעשה את שניהם סתם לצורך הדבר הזה. אז דלטה כלור מינוס, בעצם זה שלב 2, אז יש לי K2 NH2Cl NH3, NH3 מגיב, הכל בסדר איתו, NH2Cl חומר ביניים, אז נעשה לגביו הנחת מצב עמיד. אז K1 NH3 OCl מינוס שווה ל-K2 NH2Cl NH3, וגם פה אני בעצם יכולה את זה מה שכתוב לי, ואני יכולה במקומו להציב את זה, ולראות שזה שווה ל-K1 NH3 OCl מינוס. בואו נחשוב על זה רגע מקצב היעלמות האמוניה. קצב היעלמות האמוניה, האמוניה נעלמת גם בתגובה מספר 1 וגם בתגובה מספר 2. בשתיהם היא נעלמת, אז בשתיהם זה מתאים המינוס. אז זה K1 כפול NH3 כפול OCl מינוס, ועוד K2 כפול NH2Cl כפול NH3. בסדר? עכשיו, בזכות הנחת מצב עמיד, אנחנו יודעים
ש-K1 NH3 OCl שווה ל-K2 NH2Cl NH3. אז הדבר הזה שווה לפעמיים K2 NH2Cl NH3, וקצב התגובה שווה למינוס חצי של זאת אומרת, לא, זה כבר המינוס הוא פה, מינוס הדבר הזה, אני צריכה לחלק את זה בשתיים, אז קצב התגובה שווה ל-K2 NH2Cl NH3, בדיוק כמו קצב התגובה שנקבע לפי הכלור מינוס. בסדר? עכשיו, אם אתם... זה לא מוטב על מינוס? מה? זה לא מוטב על מינוס? לא, כי המינוס הוא פה. קצב העלמות, כשאני אומרת קצב העלמות האמוניה, אני כבר מכניסה את המינוס. זה כאילו את שמה מינוס, ועם המינוס זה מתבטא. בדיוק. אוקיי. אז זה באמת, זה אולי כן מסר שיש לי פה, לעשות את זה, אולי אני עכשיו עושה את זה קצת מהר, כי אני כן רוצה להספיק כמה שיותר דברים, אני אעלה את זה, שבו ותסתכלו, תוודאו שאתם יודעים לכתוב את זה, בצורה שאתם מבינים את המינוסים, את הפלוסים, איפה אני מחלקת, איפה אני מכפילה, בסדר? כדי שכן יהיה, שזה כן יהיה ברור. סליחה? כן. זה אפשרי להשאיר חומר ביניים בחוק הקצב? יש פה חומר ביניים, אני מקווה כן, זה לא, זה פשוט צריך להיות OCL, זה ה-NH2CL. פשוט טעות שלי, זה פשוט צריך להיות, זה זה צריך להיות זה צריך להיות ה-NH3OCL, לא? NH3 OCL מינוס, תודה. לא, ברור שלא. כן. אז זה צריך להיות סבבה, רק וידאתי, תודה. NH3 OCL מינוס. אז אמרת כן. K1. K1, כן. רגע, וגם נתקן את זה פה. שני K1, NH3, OCL מינוס. טוב, יש אולי עוד אחד כזה, אבל נראה לי שהרעיון כבר הובן. מקסימום תנסו ותראו אם אתם מסתדרים, ואנחנו נעבור לשאלה הבאה, לדברים אחרים. אז טוב, אז אנחנו בשאלה הזאת שהתעסקנו איתה, היה לנו מנגנון, היה כתוב שבגבול הטמפרטורות הנמוכות ניתן להניח הנחת מצב עמיד עבור חומר הביניים, ואז מצאנו את קצב יצירת החמצן, את השלב קובע קצב. עכשיו, סעיף 3, עדיין על הטמפרטורות הנמוכות, נמצא כי התגובה המהירה מתרחשת פי 8.5 מהר מהתגובה האיטית. אנרגיית השיפול לתגובה היא 49.3 קילו ג'אול למול, טמפרטורת התגובה האיטית 120 מעלות צלזיוס, מה תהיה טמפרטורת התגובה המהירה? אז אני יודעת שאתם לפעמים מציבים כבר במשהו שפותח לכם, אבל אני תמיד אוהבת לפתח את זה מההתחלה. הקשר בין טמפרטורה, אנרגיית שיפול וקבוע קצב זה K שווה AE במינוס CA חלקי RT, או ln K שווה ln A מינוס CA חלקי RT, שזה אנחנו יותר אוהבים להשתמש כשאין לנו את A. ואני יכולה לכתוב את זה פעמיים, פעם אחת עבור הטמפרטורה 1 ופעם אחת עבור טמפרטורה 2, אז אני אכתוב ln K1 עם RT1 ולn K2 שווה ln A מינוס CA חלקי RT2, ואני מחסרת אותם אחד מהשני, לא משנה איך. ln פחות ln זה ln של אחד חלקי השני, ln A ולn A מצטמצם, ויש לי מינוס CA חלקי R, 1 חלקי T1 מינוס 1 חלקי T2. בסדר, עכשיו יש לכם משוואה כזו או אחרת מפותחת, ואנחנו רוצים בעצם מה שאנחנו מחפשים זה את T2.
אז יש לנו פה לן של 1 חלקי 8.5, כי אנחנו אומרים T2, K2 תגובה מהירה, אפשר לבחור גם אחרת, זה לא משנה, T1, K1 תגובה איטית. אז זה 1 חלקי 8.5, מינוס CA 49.3 קילו ג'אול למול, חייבים להפוך את זה לג'אול, 49.3 כפול 10 בשלישית, חלקי 8.314, הטמפרטורת התגובה האיטית זה 120 מעלות צלזיוס, פלוס 273, 393, מינוס 1 חלקי T2, בסדר? ואפשר למצוא את T2, וכמובן לוודא בסוף ש-T2 אנחנו מצפים שזה יהיה, בעצם עוד לא כתוב לנו, נכון? זה אחר כך. לא. אנחנו מצפים ש-T2 תהיה גבוהה יותר. אז לוודא שהיא באמת יוצאת לנו גבוהה יותר, אני לא אבזבז עכשיו את הזמן על החישוב, אתם יכולים לחשב. סעיף ב', הוא עדיין במנגנון, אבל משהו שלא עשינו עוד, אז בואו נעשה עכשיו. בגבול הטמפרטורות הגבוהות שבטווח הנמדד, מתברר כי השלב הראשון במנגנון הוא שלב של שיווי משקל, וכולל גם את התגובה אחורה. מיצו את חוק הקצב לתגובה בהנחה שמתקיים שיווי משקל מהיר. אז יש לנו H2 ועוד 2NO, נותן N2O ועוד H2O. נראה אם אני אצליח לזכור, N2 ועוד H2O, שלב קדימה, שלב אחורה, K1 ו-K מינוס 1, נותן N2O, או H2 ועוד 2NO. H2, וואי, ממש לא כתבתי את הדבר הנכון. H2 ועוד 2NO, נותן N2O ועוד H2O, שהוא במצב גזי, המים פה הם תמיד במצב גזי. בשלב השני נשאר אותו דבר, N2O ועוד H2, N2O ועוד H2 נותן, מה זה היה? שכחתי מיד, N2 ועוד H2O. זה מאוזן, זה N2O, N2O, בסדר, זה מאוזן. אז בעצם אנחנו מתחילים אותו דבר, הקצב, כמו שמצאנו, אנחנו יכולים לעשות כמו שמצאנו קודם, דלטה N2 לדלטה T שווה K2, N2O כפול H2, אבל עכשיו את N2O נמצא בעזרת לא הנחת מצב עמיד, אלא הנחת שיווי משקל מהיר. הנחת שיווי משקל מהיר ל-N2O. אז זה אומר ש-K1 חלקי K מינוס 1 שווה N2O, H2O הוא נכנס לפה כי הוא במצב צבירה גזי, חלקי H2 חלקי NO בריבוע, ואנחנו רוצים את N2O, אז זה K1 חלקי K מינוס 1 כפול H2 כפול NO בריבוע חלקי H2O. עכשיו אני אציב את זה פה, אז הרייט יהיה לנו K1, K2 חלקי K מינוס 1 כפול H2 בריבוע כפול NO בריבוע חלקי H2O. 2O. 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 2O
ועכשיו השאלה, מה הם היחידות המתאימות לחוק הקצב? אז מהו חוק הקצב? מה הסדר שלו? קודם כל, 3. סדר התגובה הוא 3, כי זה 4 3, פחות 1, 4 ופחות אז 1. סדר התגובה הוא 3. וכששואלים מה היחידות המתאימות לחוק הקצב, זה אומר שלכל זה אני קוראת K, שמסמנים אותו לפעמים K4 ספר או K אפקטיבי. בסדר? זה ה-K הכולל, אז אני רוצה לדעת על ה-K הכולל מהו. סדר תגובה 3, אז מה מתאים לסדר תגובה 3? 1 חלקי S כפול M אז, בגבוה או משהו אז, כזה. זה דווקא לסדר תגובה 2. אז אז, 3. אז, אז איך אנחנו נדע? אז פשוט הכי קל לכתוב, זה לא משנה הרי איך התגובה 3. בואו נכתוב תגובה 3 הכי פשוטה שיש. K כפול A בחזקת 3. זה עכשיו אני אציב. אנחנו רואים שפה זה בר ודקה, אז הקצב הוא או מולר, הוא כמות חלקי זמן. במקרה הזה זה בר חלקי מינט. שווה K, כפול, במקום ריכוז זה בר, כי הכמות פה נמדדת בבר, בר בחזקת 3. אז עכשיו נחלץ את K, K שווה בר חלקי מינט, חלקי בר בחזקת 3, זה שווה ל1 חלקי מינט כפול בר בחזקת 2. או במילים אחרות, בר מינוס 2 כפול מינט, סליחה, כפול מינט מינוס 1. לא, נראה לי זה מה שאמרתי. בר מינוס 2 כפול מינוס מינוס. לא, נדמה לי שאת אמרת 1 חלקי... בלי כאילו, לא השתיים, ראיתי את... בלי החזקת 2. לא נדמה חושבת לי, שאמרתי את זה. אבל טוב, יכול לא להיות. משנה. בסדר. זהו. טוב, שאלה, הנה בואו נעשה את השאלה הזאת, שאלה קצת שונה, נעלה אותה טיפה. הגז N2O5 מתפרק לגז NO ולגז חמצן O2. בטבלה שלהלן ריכוזים התחלתיים שונים של המגיב וקצבי תגובה התחלתיים שנאספו עבור תגובה בטמפרטורת החדר. מהו חוק הקצב לתגובה? הכי פשוט שיש במקרה הזה, התגובה היא N2O5 הופך ל-NO ועוד O2. אם נאזן את זה, אז יש לי פה 2 NO, ויש לי סך הכל, יש לי פה 2 O ואני צריכה עוד 3, אז עוד 3 חצאים O2, או אני יכולה לכתוב 2N2O5 נותן 4NO ועוד 3O2. בסדר, זאת התגובה. הקצב של התגובה, בכל מקרה N2O5 הוא המגיב, אז הקצב של התגובה זה K כפול N2O5 בחזקת M. ויש לי פה ריכוזים שונים ו-initial rates שונים, אז אני יכולה פשוט לעשות 1 חלקי השני, כמו שעשינו, השני חלקי הראשון, 1.86 כפול 10 במינוס 3, חלקי 3.42 כפול 10 במינוס 4, שווה 0.35 חלקי 0.15 בחזקת M. ועשיתי את זה קודם, ועכשיו אני לא זוכרת, נדמה לי ש-M יוצא 2 פה. כן, M יוצא 2. אז מהו חוק הקצב לתגובה? רייט שווה K כפול N2O5 בחזקת 2. אני רק אגיד, זה לא משנה, מי שגם כותב את הערך של ה-K בתשובה שלו מקבל את כל הנקודות, אבל בעצם בשביל לכתוב את חוק הקצב אין צורך למצוא את ה-K. בדרך כלל גם בסוף צריך לחשב אותו, אז זה לא משנה, אבל אין צורך רגע, לכתוב. ולמה פה את לא עושה את הזיהוי המקדם הסטכיומטרי? אה,
החוק הקצב הוא לא קשור למקדם הסטוכימטרי, המקדם הסטוכימטרי רק קשור, לא, סליחה. יש לי אני אגיד את זה אחרת, יש לי שתי דרכים למצוא חוק קצב. אחת, למצוא חוק קצב מתוך המנגנון, ושתיים, למצוא חוק קצב מתוך הנתונים. אם אני מוצאת את זה מתוך הנתונים, אז אני לא צריכה לקחת את החזקה. את הנוסחה של האחד חלקי המקדם. כן, בדיוק. רק אם אני אז זה אני מתוך משתמשת במנגנון. כן. אוקיי. עכשיו, בסוף הם צריכים להתאים אחד לשני, התוצאות צריכות להתאים לדבר הזה. טוב, חשבו את חוק הקצב, אני שכחתי להביא פה את הדף שחישבתי את זה, אבל אז נעשה את זה מהר, אני פשוט לוקחת איזשהו את אחד מהם, 3.42 כפול 10 במינוס 4, חלקי 0.150 בריבוע, אפס נקודה 0.152, וזה סדר שני, אז זה מולר במינוס 1, סקנד במינוס 1. טוב, עקבו אחרי התגובה בטמפרטורה אחרת, וציירו את הגרף הבא. העריכו מתוך הגרף מהו זמן מחצית החיים לתגובה. אז זה סתם לראות, אנחנו רואים שזה מתחיל בריכוז של 0.2, אז נבדוק כמה זמן לוקח לו להגיע ל-0.1. ואני רואה שב-0.1 זה 50 שניות. בסדר? אז T חצי שווה 50 שניות. ד' מתוך הגרף ומתוך תשובתכם לסעיף א', חשבו את קבוע הקצב בטמפרטורה החדשה. אז איך אנחנו יכולים לחשב פה את קבוע הקצב לטמפרטורה, אם נתון לנו T חצי? יש נוסחה של מחצית חיים. נכון, יש לנו נוסחה לקבוע של קצב. זמן מחצית חיים שמתאים, מה הנוסחה? 1 חלקי T חצי כפול ריכוז ראשוני של A. תלוי מאיזה סדר זה. נכון, בדיוק. תלוי בסדר באיזה שני. סדר, אנחנו נכון, בסדר שני, נכון? נכון. כן, אנחנו כן, בדקתי בסדר בסדר שני, שני. ובסדר שני K שווה 1 חלקי T חצי כפול A אפס. אז 1 חלקי 50 שניות כפול ריכוז התחלתי, נתון לנו 0.2. זה 0.1, 0.1, והיחידות של K הם שוב מולר במינוס 1, סקנד במינוס 1. האם הטמפרטורה בצויר הגרף גבוהה או נמוכה מטמפרטורת החדר? עכשיו זה שאלת חשיבה, סעיף חשיבה. אנחנו יודעים מה ה-K הקודם, כן, ה-K הקודם, אז אפשר לראות אם הם גדול או קטן, ואז לדעת על פי זה את נכון, הטמפרטורה. בדיוק. ה-K בטמפרטורה החדשה הוא יותר גדול, ולכן זה אומר שהטמפרטורה יותר גבוהה. זהו. זה השאלה הזאת. יש לנו עוד כמה דקות ככה לעוד שאלה אחת. נסתכל אם יש לי איזה משהו. טוב, נראה לי נעשה את הבאה בתור. שעשינו לה כבר חלק. לפניכם גרפים המתארים את לנשטיין כנגד 1 חלקי T לשתי תגובות. למי מהתגובות אנרגיית שפעול גבוהה יותר, אז אנחנו זוכרים ש-K שווה AE במינוס CA חלקי RT,
ln k שווה ln a מינוס EA חלקי RT, וזה נותן קו ישר, שזה ה-Y שלו, וה-1 חלקי T זה ה-X שלו, והשיפוע זה מינוס EA חלקי R. נכתוב את זה טיפה אחרת. אז R הוא אותו דבר בשתיהם, ולכן אם השיפוע יותר גדול, זה אומר שאנרגיית שיפול יותר גדולה. כלומר, תגובה 1. אז בואו נחשב את אנרגיית השפעול הזאת. נחשב את אז נסתכל מאיך אפשר לחשב, איפה יש לנו מספרים שלמים. אז פה יש לנו 3, ופה יש לנו 2, או אנחנו יכולים להתייחס לנקודה הזאת, שהיא גם נקודה ברורה, אבל מספיק לנו, אפשר 3 ו-2, משהו שאפשר לראות דרכו, את הנקודה עצמה. אז אני אבחר את הנקודות האלה. איפה אנחנו פה? שיפוע הגרף שווה הגובה השני פחות הגובה הראשון, זאת אומרת 2.0 פחות 3.0 חלקי 0.0055 פחות 0.0035. השיפוע הזה אומר ה-K? לא, במקרה, שנייה, כבר אני אגיד. בדרך כלל אני חושבת שזה ה-K. התחלתי ואמרתי שיש שני סוגי גרפים. יש שני סוגי גרפים. יש גרפים שבהם השיפוע זה K, זה הגרפים שמציירים את הכמות, או לן הכמות, או 1 חלקי הכמות כנגד T הזמן, ויש את הגרפים של הלן K כנגד 1 חלקי הטמפרטורה, שאז השיפוע הוא מינוס EA חלקי R. אוקיי. זאת אומרת, אז השיפוע פה הוא מינוס 500, לא פלוס 500, מינוס 500. וזה שווה למינוס EA חלקי R, ולכן EA שווה 8.314 כפול 500, אה, 4.16 קילו ג'אול למול. אפשר בבקשה לחזור על סוגי הגרפים? בגרף של ה-K לזמן, השיפוע שווה למה? יש גרף שהוא, זה לא, זה כמות כפונקציה של זמן. פה זה יהיה תמיד זמן, ופה זה יכול להיות ריכוז, זה יכול להיות לן ריכוז, לא 0, לן ריכוז כפונקציה של זמן, וזה יכול להיות 1 חלקי ריכוז כפונקציה של זמן. ואז יש לי ריכוז כפונקציה של זמן, אז שיפוע הוא K, לן ריכוז כפונקציה של זמן, גם שיפוע הוא K, וגם פה שיפוע הוא K, רק זה נראה ככה. אולי פה שיפוע זה מינוס K. כאן, בשני אלה שיפוע זה מינוס K, ופה השיפוע הוא K, כשהגרף עולה. ויש לנו תמר, אני יודעת לן K תמר, אני כנגד יודעת 1 חלקי T. תמר, אני יודעת שנגמר לנו הזמן, אני אשמח רק אם תוכלי להגיד מילה על הגורם המעריכי. ראיתי שזה אז בסעיף. הנה, אני אעשה את הסעיף הזה. אני מעולה. אסיים את מעולה. תודה. מה ערכו, מה יחידותיו? את רוצה שאני אסיים את הגרף השני? מה? כשדיברת על כמות כפונקציה של זמן, מה היה הגרף השני?
כמות זה יש לנו או A או ln A או 1 חלקי A מהמם. כנגד T, והסוג השני של הגרפים זה ln K של הקבוע, ln קבוע חלקי 1 חלקי טמפרטורה, כפונקציה של 1 חלקי טמפרטורה, מהמם. שכאן השיפוע הוא מינוס EA חלקי R. אוקיי. מה אורכו ומה יחידותיו של הגורם החוץ מעריכי A בתגובה מספר 1. אז טוב, אז בדרך כלל אנחנו אומרים שברוב הפעמים כשהגרף מתחיל מאפס, אז פשוט ln A זה השיפוע, סליחה, זה נקודת החיתוך. אבל פה זה לא נקודת החיתוך כי הגרף לא מתחיל מאפס. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים פשוט לבחור נקודה ולהציב במשוואה הזאת. אנחנו יכולים למצוא את אולי זה הכי טוב. אפשר להציב, אפשר למצוא גרפים. הכי טוב זה לעשות ככה. אנחנו אומרים, ln K. אני אכתוב, אני אעשה את זה פה, אני רק אכתוב שזה סעיף ג', כי אני רוצה לעשות את זה מתחת לגרף. סעיף ג'. אני אומרת, ln K שווה ln A מינוס EA חלקי R. רגע. שווה מינוס כפול 1 חלקי T. אז אני רואה בתגובה מספר 1, אני אקח את הנקודה הזאת, ln K שווה 3, זה כבר הלן, בסדר? ln K שווה 3, ln A זה הנעלם שלי, אנרגיית שיפול אני מצאתי, כתבתי אותה בקילו ג'אול, אני צריכה להפוך אותה לג'אול, 4.16 כפול 10 בחזקת 3, R 8.314, ו-1 חלקי T בנקודה הזאת זה 0.0035. בסדר? זה 1 חלקי T בנקודה הזאת שבחרתי. איפה אנחנו? כפול 0.0035. אז נשאר לי לחלץ מפה את ln A. בסדר? אני אעשה את זה רגע. 3 ועוד 4.16 כפול 10 בשלישית, כפול נקודה 0.0035 חלקי 8.314, 4.75, ו-A שווה E בחזקת 4.75, ,115.7. מה שחשוב, יחידות A הם כמו יחידות K. אז כתוב פה, היה בסעיף ג' שהתגובה היא מסדר שני. אז אנחנו יודעים את היחידות של K, ובאותה מידה זה יהיה היחידות של A. זה מולר במינוס 1, סקנד במינוס 1. תודה. זהו, וגם צריך לזכור ש-A הוא יהיה מספר גדול, זה לא יכול להיות מספר קטן, 10 במינוס 3 זה לא A, A הוא מספר גדול, בדרך כלל הוא אפילו הרבה הרבה יותר גדול, 10 בעשירית, אבל בסדר, יכול לצאת גם מספר יחסית קטן, אבל יהיה מספר גדול בדרך כלל. זהו, עד כאן. תודה רבה. מתי הפעם הבאה, תמר? מתי הפעם הבאה? אני אעדכן, אני לא יודעת. בסדר גמור. יכול להיות שבפעם הבאה פשוט נעשה איזשהו, זה של פשוט שאלות. כן, אפילו מיקס של, כן. עכשיו, תגידו לי כמה מכם כימאים שרוצים פשוט את השאלות על הפרקים האחרונים. לא הבנתי את השאלה. יש פה... מי לביולוגים ומי לא לביולוגים, זה השאלה. אוקיי. בינתיים עשינו את הדברים המשותפים. השאלה אם יש פה מישהו שרוצה... תכתבו לי, אם יש מישהו שרוצה שגם נקדיש פעם אחת לשאלות הכימאים, אז נעשה את זה פעם האחרונה. אפשר לשאול את השאלות שאת
רוצה לעשות? לשלוח קודם שננסה לפתור את אותן שאלות, שיהיה יותר קל לראות אותן תוך כדי? את השאלות האלה, אם הייתי... מה שאת מתכננת לפתור, כן. זה אני, אם אני אהיה בפעם הבאה יותר מוכנה מראש, אז אני אעשה את זה. בדרך כלל לא. בדרך כלל אני פשוט לא, אני עושה את זה רק באותו יום בבוקר, אז... ועוד שאפשר לקבל, יש פתרונות של המבחנים מהמועדים הקודמים, שהיה במועד א', שאפשר לראות אותם? אני אעלה אותם. מועדי א' של השנה אני אעלה. עוד לא הספקתי לסיים את זה, אבל אני אעלה אותם. בסדר גמור. תודה רבה. בבקשה, תודה רבה, תמר. תודה רבה, תמר. להתראות.